שלום לכולם. שמענו עכשיו באמת נאום משמעותי, דרמטי, של המפקחת על הבנקים הנכנסת חדוה בר, ואי אפשר באמת להתעלם מדברים שהיא אמרה. בואו נתחיל אולי עם גלעד. אנחנו שומעים את המפקחת שאומרת, אנחנו נתמוך בהפרדת חברות כרטיסי אשראי משני הבנקים הגדולים, ישראכרט ולאומיקרט למעשה יהיו בשוק. האם מעניין אתכם, בית ההשקעות אלטשולר שחם, לרכוש חברת כרטיסי אשראי? צהריים טובים. אותנו בהחלט לא. אבל לגבי כל המהלך הזה, אני חושב שהוא בסך הכל יעשה טוב מאוד לבנקים, למרבה ההפתעה. אם אני רואה מה קרה אחרי ועדת בחר שהפרידה את נושא של קופות גמל, קרנות נאמנות מהבנקים, אז מה בעצם קרה? הבנקים מכרו בכסף מלא ומעבר למלא את הנכסים הפיננסיים האלה, את החברות הפיננסיות, ואחר כך בעצם נהיו שותפות. הבנקים נהיו שותפים איתנו דרך עמלות ההפצה ודרך התפעול ודרך העמלות. בערך היום אני חושב ש-50% מההכנסות הולכים לבנקים. זאת אומרת, הם גם מכרו בכסף מלא את הנכסים האלה, וגם אחר כך יש להם בערך 50% מההכנסות, ואני לא צרה בזה חס ושלום. בכרטיסי אשראי יהיה משהו דומה. הבנקים ימכרו את זה במחיר מלא, וכמובן יש היום הרבה כסף בשוק שמחפש השקעות מעניינות ויציבות וטובות. אבל ביום של אחרי, אז יהיה עמלות סליקה ועמלות הפצה ולקוחות שמנפיקים להם, והם יוכלו גם להביא כרטיסים זרים. אז אני חושב שזה יעשה יוצא מן הכלל בשביל הבנקים, זה יגדיל להם את הרווחיות בצורה מאוד משמעותית. לא מעניין אתכם לקבל בעצם מנגנון, חברה שיודעת היום לתת הלוואות צרכניות, עושה את זה גם די טוב? בעבר שקענו להיכנס באחד המקומות, לא בתור אלטשולר שחם, בתור קופות גמל שחשבו לרכוש איזשהו נתח מסוים. העניין הוא שהשוק הזה הוא מאוד לא ברור. ביום של אחרי אני חושב שתיווצר תחרות חדשה על ידי גורמים זרים שייכנסו לפה, והפצה של כרטיסים של חברות זרות שייכנסו לפה, לכן אני חושב שזה קצת מסוכן לקנות את זה. עמוס, חברת מגדל, חברת הביטוח אחת הגדולות בשוק, יעניין אותה להיכנס לתחום ההלוואות הצרכניות דרך חברת כרטיסי אשראי? קודם כל, זו חברה ציבורית, אז אני לא יכול להגיד מה התוכניות שלה, כן או לא, אבל אני יכול לדבר באופן עקרוני שנושא רכישת חברות כרטיסי אשראי לדעתי לא יעמוד על הפרק בגלל משטר הסולבנסי, שזה משטר ניהול ההון שייכנס לתוקף עוד שנתיים, ובמסגרתו יצטרכו לשמור הון עתק, כי כל המוניטין נמחק מההון, וגם עצם השמירת ההון כנגד הפעילות, אז כפוף לבדיקה, אני חושב שזה לא רלוונטי. איתי, אנחנו שומעים גם את המפקחת חדוה בר אומרת, אנחנו נפעל למכור את שני חברות כרטיסי האשראי, ומדברת בעצם הרבה בנאום שלה על תחרות ותחרות ועוד פעם תחרות, ובין היתר מדברת גם על הקמת מאגר נתוני אשראי. כל אזרח למעשה יהיה לו דירוג אשראי אישי. הדבר הזה צפוי לחולל מהפכה מאוד גדולה בשוק האשראי למשקי בית, לעסקים קטנים. מי שבעיקר צפוי להיפגע בזה, זה שני הבנקים הגדולים, מחזיקים את בסיס הלקוחות הרחב ביותר. מה דעתך על הקמת המאגר, ועד כמה באמת דבר כזה יחולל תחרות, ובעצם יפגע בשני הבנקים הגדולים? אז שלום לכולם. לפני שאני מתייחס לשאלה שלך, אני רק רוצה להגיד שהוזכרה פה רפורמת בחר, וחשוב לזכור שיש שוני גדול בין מה שהיה לפני עשור ומה שקיים היום. אם מסתכלים על שלל הרגולציה, על מרכיבי השונים, בכל השנים האחרונות שעברנו, זה ברור שבאים ומנסים לנתח את המפה בשנים הקרובות, ברור שהיא מאוד מאוד מורכבת לכל השחקנים, וזה גם חלק מהסיבות לניוד דתי, של דוגמה מוסדים לא נכנסו עד היום לאשראי צרכני, למרות שהייתה להם את האפשרות לעשות את זה. גם כל הנושא הטיפולי והמיקוני ושל לנהל עסק זה באופן טבעי כאב ראש לא קטן. בנק לאומי תומך ביוזמה להקמת מאגר נתוני אשראי. אנחנו ומי שהיה פה ושמע את יושב ראש בנק לאומי דוד ברודט מוקדם יותר, אנחנו
נמצאים בסביבה תחרותית עם הרבה מאוד מוצרים, עם הרבה מאוד סגמנטים של לקוחות, ואנחנו מרגישים בין השאר שבסופו של דבר גם מהקמה של מאגר נתוני אשראי כזה, זה יהיה טוב גם לציבור וזה יהיה גם טוב למערכת הבנקאית ובכלל, כי גם היום לצורך העניין אתה לא באמת יודע מה כלל המרכיבים שנמצאים מאחורי לקוח שנכנס אליך לסניף. אני רק חושב שבהקשר הזה, כמו גם רפורמות אחרות שנעשו ויעשו במדינה, מאוד מאוד חשוב לא להמציא את הגלגל מחדש, הדברים האלו קיימים במדינות אחרות בעולם, אפשר להעתיק מודלים שהצליחו במדינות אחרות לתוך ישראל, וגם מאוד מאוד חשוב לא לייצר ארביטראז' רגולטורי, כמו שקורה לא פעם אצלנו במדינה, הווה אומר שכל השחקנים שרוצים שיהיו שותפים באותו משחק, שכל הכללים יחול עליהם בצורה שווה. אנחנו ראינו גם בישראל מה קורה כאשר בעצם מייצרים תחרות לא שווה ואחרי כמה שנים מצטערים כתוצאה ממה שנוצר. אחד מהדרכים באמת לקדם את התחרות, מדברים על טכנולוגיה ובאמת לאחרונה קמו גופים חוץ בנקאיים, טכנולוגיים שנכנסו לתחום עולם ההשקעות, עולם ההלוואות, הלוואות למשקי בית, לעסקים קטנים. אחד מהם זה אילון, עמית המנכ״ל נמצא כאן. עמית, הרעיון יפה, השוק צומח, זה עדיין רחוק מהר ההלוואות שמחזיקים הבנקים. האם אתם יכולים להיות באמת איום אמיתי לתחום ההלוואות הקונבנציונליות של הבנקים? קודם כל שלום לכולם. אנחנו לא באים לאיים על אף אחד, אבל אנחנו בהחלט באים להציג פלטפורמה שתעשה מה שאובר עשתה לענף התחבורה הציבורית ומה ש-Airbnb עשתה לענף המלונאות. פלטפורמה טכנולוגית שתקשר בקלות, נוחות והוגנות בין כאלה שרוצים ללוות וכאלה שלא רוצים לקחת כרגע היום הלוואות מהשוק המסורתי בגלל מגוון של סיבות, ומצד שני כאלה שרוצים לגוון את תיק הנכסים שלהם. אנחנו רואים את התחום מתפשט כאש בשדה קוצים בעולם המערבי ובמדינות שונות בעולם, אבל אני בהחלט בהחלט חושב שתחום הפיר טו פיר לנדינג הוא פה בשביל להישאר הרבה זמן ולצמוח ליד המערכת הבנקאית המסורתית, ובסופו של דבר לייצר פלטפורמה שתיטיב עם כולם, גם בצד המחיר וגם בצד ה-user experience. אנחנו רואים באמת את כל הבנקים בתקופה האחרונה מאוד מאוד מכוונים לתחום הטכנולוגי. בנק לאומי גם מתכנן באמת להקים בנק שהוא כולו דיגיטלי. אז במה בעצם המיזמים האלה עדיפים על בנק שהוא דיגיטלי או כל הטכנולוגיה של הבנקים? אז קודם כל אני בטוח שהבנקים עושים את עבודת החיתום ועבודת הבנקאות נאמנה. אבל כשאתה שואל את עצמך מי יהיה הנהנה מתהליך החיתום ומהתהליכים הדיגיטליים שהבנקים עושים, אז אני לא בטוח שציבור הלקוחות של הבנקים, זאת שאלה, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, כרגע אני בספק רב לגבי העניין הזה, ולכן יכול מאוד להיות שאחוזי החדות פירעון בבנקים הם מאוד מאוד נמוכים, והם עושים מוצרי דיגיטל מצוינים, אבל בסופו של דבר, אם מסתכל על דוחות הבנקים בחצי שנה האחרונות, נראה ש... רק ההכנסות מריבית, לצד ההכנסות מעמלות, אני מדבר רק על ההכנסות מריבית, מעל 12 מיליארד שקל בששת החודשים הראשונים, נחלתם של 5 קבוצות בנקאיות בלבד. אין שום סיבה שההכנסה הזאת לא תתפזר באופן הגיוני, שוויוני יותר, ושאנשים, גם דרך ציבור, גם באופן יזום ופרטי, וגם דרך החיסכון ארוך הטווח שלהם, קרי קרנות הפנסיה וקופות הגמל, ייהנו מההשקעה הזאת שנקראת אשראי צרכני. שי, אנחנו רואים באמת את השינויים שעובר השוק הפיננסי, אם זה עכשיו חברות כרטיסי אשראי וחוק מאגר נתוני אשראי והטכנולוגיה. AIG נמצאת כרגע בתחום הביטוח בעיקר, תחום ביטוחי רכב, בריאות. האם יעניין אתכם להיכנס גם לשוק הלוואות, לשוק חיסכון ארוך טווח? אני חושב שהיום, ואני לא יודע אם דוקטור חד בבאו נמצאת איתנו בחדר, נאמרו כמה דברים שבהחלט יכולים לשמש בסיס עבורנו אסטרטגי. למעשה היא אמרה שני דברים. היא אמרה דבר אחד שהיא מתכוונת בעצם להוציא את חברות כרטיסי האשראי מן הבנקים, רק בקרב הבנקים הגדולים, כלומר, להבנה שלי, ישראכרט ולאומי כרט, לעומת זאת ויזה כאל,
תישאר בידי דיסקונט, והרענו לייצר תחרות או לתת יותר הזדמנות לבנקים הקטנים. הדבר השני שהיא אמרה, היא אמרה שהיא למעשה שוקלת כיום לאפשר לבנקים להיכנס לעולם הביטוח. וההמלצה שלי, אם היא נמצאת פה בחדר, היא כמו שהיא נתנה הזדמנות לבנק דיסקונט במקרה הספציפי הזה להישאר עם ויזה קל, לראות איך היא מאפשרת לחברות הביטוח היותר קטנות גם הזדמנות בתחום של שיווק ביטוחים באמצעות הבנקים. ואני חושב שמסתכלים על מה שקורה בעולם, זה בהחלט המגמה שיותר בנקים למעשה פועלים בעולם הביטוח, ובהחלט ככל שנראה הזדמנות להיכנס לתחומים נוספים נעשה את זה. אג'י ישראל היום פועלת בעיקר בתחום הפרט, אם זה רכב, דירה, בריאות, אבל גם בעולם ביטוח החיים, וגם למעשה שחקן משמעותי בתחום הביטוחים המסחריים לעסקים הגדולים. אנחנו בהחלט מתבוננים מהצד ומסתכלים על כל המגמות שקורות בשוק הישראלי, אם זה שוק האשראי כדוגמה, וכל מקרה מהסוג הזה וכל סוגיה מהסוג הזה נבחנת לעומק, כאשר כחברה גלובלית, למעשה החברה הגלובלית היחידה בישראל שפועלת בתחום הביטוח, ההסתכלות היא קצת שונה, אנחנו לא מוגבלים בגודל השוק, השוק שלנו, כל העולם הוא לא רק שוק בישראל, בניגוד אולי לחברה מקומית שמוגבלת ביכולת שלה להתפתח, ולכן בדרך כלל אנחנו נעדיף להתפתח במקומות שבהם נראה שיש לנו הזדמנות, שיש לנו יתרון, שיש לנו משהו אחר להציע לשוק המקומי, ובאותם מקומות בהחלט נפעל. יש לא מעט תמורות שנעשות בשנים האחרונות, בעיקר על ידי הרגולטור, לגבי כל המוצרים, אם זה לדוגמה כיום כחלק מחוק ההסדרים לגבי השוק הפנסיוני, אנחנו בהחלט יושבים על הגדר, רוצים לראות מה יצא מאותן המלצות, מה יהיו ההמלצות, וברגע שההמלצות יצאו החוצה, בהחלט נשקול את דרכנו. עמוס, ראינו שני בתי השקעות בזמן האחרון שנכנסו לתוך שוק האשראי, למשקי בית ולעסקים קטנים. השאלה היא בעצם למה חברות הביטוח הגדולות במשק לא נמצאות שם, לא נכנסות לעולם שיש בו תשואות יפות שיכול אולי לעזור לעמיתים שלהם. והאם עכשיו, לאור כל השינויים שאנחנו שומעים בשוק הפיננסי הזה, נראה אותם כן מסתערות על השוק ואולי מתחרות עם הבנקים? צריך להסתכל על המגמה של התחלקות שוק האשראי. כבר חדווה דיברה על זה שהיום המוסדים וחברות הביטוח מהווים 54 או 45 אחוז משוק האשראי העסקי. והחברות ביטוח צוברות סכומי עתק, קופות הפנסיה. עוד עשור זה מה שיהיה בשוק האשראי הצרכני? נראה גם את ה... רגע, ועד היום... הם השקיעו את המאמצים שלהם ואת המיקוד ואת ההתמחויות, כי זה לא, כל דבר כזה לא הולך ברגל בשוק האשראי המסחרי. יש חברת ביטוח אחת שנותנת הלוואות צרכניות, לא אזכיר את שמות, אבל יש. ואני מתאר לי שכמה חברות יעשו את זה, אבל מה? גם חדווה אמרה, צריך לבנות לזה מערכת, צריך לבנות IT מיוחד, וזה השקעות רציניות מאוד. אבל אני מתאר לי שכמה חברות באסטרטגיה שלהם ילכו על הנושא הזה. וגם היא הזכירה נכון כספקיות כסף לחברות האשראי, הכרטיסים. איתי, דוקטור חדווה בר גם דיברה על הכנסה של בנקים לעולם הביטוח. זה משהו שהבנקים זוכרים באמת מאז 2005, מאז ועדת בחר, ולא מבינים למה לא נותנים להם להיכנס. בנק ישראל עכשיו, כמו ששמענו, יקדם את זה. יעניין את בנק לאומי להיכנס לתוך עולם הביטוח? מבחינת בנק לאומי, ובכלל אנחנו למדנו לא פעם שיש דברים שאנחנו קוראים עליהם, אבל אחר כך יש איזשהו מרחק עד שמתרגמים למציאות. באופן עקרוני, כמו כל חברה, אנחנו רוצים לדאוג לבעלי המניות שלנו, ואפיקים שיכולים לאפשר לנו לצמוח ויהיו מעניינים, נעשה את זה. אבל יכולים להיות גם אפיקים מסוימים, שאולי גורמים מסוימים רוצים שניכנס לתוכם, אבל אם לא נחשוב שיש בזה תועלת כלכלית במשוואה של סיכוי סיכון, אז לא בהכרח נעשה את זה. ולכן קשה מאוד להתייחס לסלייד במצגת פאורפוינט לגבי מה אנחנו באמת נוכל לעשות. אני חושב שכהערה קצת יותר כללית, היה מאוד מעניין לשמוע מה באמת האסטרטגיה היותר רחבה של כל עולם שוק ההון ועולם הפיננסי, מה שנקרא בריאה של כמה שנים קדימה. כי בסופו של דבר, אני חושב לכל מי שיושב פה ולכל מי שעוסק בכך, אם אתה עובד ופתאום משנים את חוקי המשחק מעכשיו לעכשיו, זה דבר שהוא די דרמטי. שי, מדברים עכשיו על להכניס בנקים לעולם הביטוח.
בשנה האחרונה גם הפניקס הייתה על המדף, כלל חברת ביטוח עדיין על המדף, AIG חברה גלובלית שפועלת פה, והשאלה היא למה במציאות הזאת שיש באמת שתי חברות ביטוח גדולות על המדף, אנחנו לא רואים את חברות גלובליות כמו AIG, ענקיות בינלאומיות, שרוצות להיכנס לשוק הביטוח הישראלי, מה זה לא מעניין פה? אני חושב שזו שאלה מצוינת. זה נכון, דרך אגב, לגבי עולם הביטוח, זה גם נכון בצורה מסוימת גם לגבי עולם הבנקאות, זה נכון שיש פה בנקים זרים שפועלים במגזר העסקי, אבל אנחנו לא רואים בנקים זרים שפועלים במגזר הפרטי, כדוגמת סיטי בנק, HBC ועוד בנקים גלובליים שמאוד חזקים בתחום הקומנאות, וזה נכון גם לגבי חברות הביטוח. אני יכול לשער שיש מספר מרכיבים לנושא הזה. קודם כל חשוב להבין שאנחנו אמנם שוק מתפתח וגדל, אבל אנחנו שוק מפותח. נכון להיום, השוק בישראל הוא מאוד תחרותי, אפשרויות הצמיחה של השוק הן יחסית מוגבלות, וכאשר חברה גלובלית בוחנת כניסה לשווקים חדשים, היא בדרך כלל מחפשת שווקים שבהם ההזדמנות היא גדולה יותר, הסיכוי של השוק להתפתח גדול יותר. הנקודה השנייה היא הרגולציה. אין מה לעשות, רגולציה ועסקים עובדים יד ביד, אך מצד שני, רגולציה גם יש השפעה מאוד גדולה על הצורות של החברות ועל יכולת לבצע עסקים, והרגולציה בישראל היא מאוד דומה לשווקים המפותחים, והיום בשווקים המפותחים אנחנו רואים שהקשיים של החברות הגלובליות רק גדלות, ואם יש דבר אחד שאני חושב שרוב החברות והשותפים שלי יסכימו איתי, יש דברים שלא משתנים. הרגולציה רק מתעדקת, אני מניח שאנחנו מרגישים את זה, ואני מניח שאם נחזור למה שאמרה דוקטור חד בבר, ב-2020 זה רק יימשך, והצרכנים נהיים חכמים יותר והתחרות רק גדלה. לכן יכול להיות שבצורה מסוימת, כאשר שחקנים גלובליים מסתכלים על השוק בישראל, הם לאו דווקא רואים בזה הזדמנות עסקית. אני כן מקווה שבעתיד יותר חברות גלובליות ייכנסו, כי להערכה שלי חברות גלובליות תורמות מאוד לשוק המקומי, מפתחות את השוק המקומי, אם זה על ידי מוצרים חדשים, על ידי הון אנושי, אבל בהחלט מקווה שזה יקרה בעתיד. עמוס אומר שי רגולציה, ובאמת אי אפשר לדבר על העולם הפיננסי בלי הרגולציה. המפקח לבנקים לשעבר דודו זקן, המפקחת על הביטוח דורית סלינגר, הוציאו באמת לא מזמן הוראה ביחד, הגבלה, על כך שיור, ביור של בנק או יור של חברת ביטוח, לא יוכלו יותר לקבל בונוסים או מענקים, תור יור של חברת ביטוח, מה דעתך על זה? האם באמת השכר של ראשי הדירקטוריונים בעולם הפיננסי קצת איבד שליטה? תראה, זה, קודם כל זה חלק מהבעיה של שכר הבכירים בכלל, ושזה כבר הגיע לממדים מובילים, שכר הבכירים, תרשה לי לחלוק על כמה מחבריי הטובים, ובזה כבר מטפלים, וזה נשאר היוזמה החדשה, ואני מוכרח להודות גם שעבדתי עם המפקחת 10 שנים, ואנחנו חברים טובים, אבל זה לא מונע ממני מלהסכים איתה, שאין קשר מבחינת משטר תאגידי בין שכר יושב ראש ושכר המנכ״ל והצוות של הבנק או של חברת הביטוח או של כל חברה. היושב ראש תפקידיו אחרים ואי אפשר להצמיד את זה לשכר המנכ״ל. מאידר גיסא אני לא מסכים איתה ששכר יושב ראש צריך להיות באיזשהו יחס לשכר הדירקטורים האחרים, כי אני לא כך מבין איך עושים את זה. אי אפשר גם לעשות פאנל פיננסי בלי לדבר על מה שהיה בשווקים, או מה שעדיין קורה בשווקים, שהזכירו לנו בשבוע האחרון שהבורסה לא רק עולה ולא רק שוברת שיאים, אלא גם יכולה לרדת. גלעד, אחרי הטלטלה בסין, שאולי עדיין נמשכת, התנודתיות החריפה הזו היא מאחורינו, שמוקדם עדיין להגיד? מוקדם עדיין להגיד, אבל מה זה טבעם של שווקים, שמדי פעם הם לא רק עולים, גם יורדים, זה לא איזו הפתעה מרעישה, אנחנו יודעים, שווקים עולים ויורדים, אנחנו רואים את זה כבר עשרות שנים, וגם נראה את זה קדימה עשרות שנים, אז אין פה איזה שום חדש תחת השמש. אז בימים כאלה ששווקים עולים ויורדים, אז מה באמת, נגיד, אתה עושה עם הכסף שלך, איפה אתה שם אותו? אני חושב שאנשים לא צריכים לשנות את הגישה שלהם בהשקעות, בגלל שפתאום השוק קצת יורד או קצת עולה, כל אחד צריך להיות או מקום שמתאים לו בהתאם לאופי שלו, וזה לא הזמן להתחיל להחליט, אני מקטין לשיעור מניות, מעלה שיעור מניות, ההשקעות הן צריכות להיות רק לטווח ארוך, מי שמנצל את הזמן את השוק, לאור הניסיון שלי, ב-99% מהמקרים טועה,
הציבור לצערנו תמיד מוכר למטה, קונה למעלה, הבורסה לאורך השנים עולה, אבל הציבור תמיד מפסיד לצערנו. התזמון הלא נכון, כשרע ויש יום סגריר, אף אחד לא קונה, וכשפתאום הכל פורח, בקום כולם נזכרים להתקשר, בוא נגדיל, ובעצם, אבל זה חוזר על עצמו עשרות שנים, וזה גם יהיה גם בעתיד ככה, אז אני חושב שאנשים לא צריך לעשות שום דבר, גם אם השוק נודתי יותר, הם צריכים לשבת איפה שנמצאים היום, ולא לשאול את הפוזיציה שלהם. איתי, מי שנראה שעוד לא התרגש, גם לא התרגש מהטלטלה בשווקים, זה מי שהיה נגיד בנק ישראל לשעבר סטנלי פישר, שרמז בנאום שלו בארצות הברית, שיכול להיות שכבר בחודש הנוכחי הריבית בארצות הברית תעלה. זה מגיע אחרי תקופה ארוכה של ריביות יורדות, אפסיות, אפילו שליליות. האם אנחנו צריכים להחליף דיסקט ולהתחיל להתרגל לסביבה של ריבית עולה? אני חושב שבאופן טבעי התקשורת מתעסקת הרבה במתי הריבית תעלה לראשונה בארצות הברית אחרי הרבה מאוד שנים, אבל זה לא באמת משנה, כי ברור שהיא תעלה באיזשהו שלב, אבל לא מדובר על עלייה של אחוז או שניים, אלא עלייה מאוד מאוד קטנה. אני חושב שהנקודה המרכזית שהשנים האחרונות, שגם הסבו לציבור, לקופות הגמל, קרנות הפנסיה, קרנות הנאמנות, תשואות מאוד מאוד יפות בישראל ובכלל, באופן טבעי, בסביבת ריביות עולה, או סביבת ריביות יחסית יציבה נקרא לזה, התשואות שהיו, קשה לי להאמין שבשנים הקרובות אנחנו נראה את אותן תשואות, וזה מאפיין פסיכולוגי מאוד מאוד לא פשוט לאנשים, כי מה שגלעד התייחס מקודם, הרבה אנשים באופן טבעי שיש את המארק טו מרקט ורואים את המינוס, זה משפיע להם על קבלת החלטות. זה דרך אגב, אני אגיד משפט לסיום, זה גם דוחף גופים מסוימים באופן טבעי, אפשר להגיד גם להשקעות לא סחירות, שזה בעצם מנטרל את הנושא של המארק טו מרקט ומרגיע את הפסיכולוגיה, אבל מן הסתם גם מייצר אתגרים אחרים. תודה רבה.